מה קרה ב-1981? אני הייתי באמת בחור שקהל אהב אותי נורא, צעקתי כל הזמן, אין לי, אין לי אהבה. כל הזמן, כן, ואז הגיעו כל המזונות, מלא אהבה, כישלון, מה כישלון? וכמה ספרים ונעוריו. אבל אני אספר לכם שב-1981 אני קניתי פנטהאוס מאברהם גינדי, אחד האחים שהתאבד, זכרו לברכה. קניתי ממנו פנטהאוס בראשון לציון, 450 מטר מרובע, על 4 דירות, בחיי זה הכל אמיתי, אני מספר לכם. ואירן הבן שלי היה בן שנה, אני זוכר הראשון, והחלטתי שסשה מכיר אותי, מכירים אותי, יש לי לב טוב. החלטתי שאני קניתי את הבית הזה ב-$110,000, זה מה שעלה אז, 81, כן, היום זה $2,000,000, אולי יותר, 12 מיליון שקל, 3 מיליון. איזה קיים? תשמעי את הסיפור. אבל מה שזה היה קיים. טוב, אז אני החלטתי שאני מוכר את הבית ורוצה לתרום את הכסף. חבל לא קניתי ממך את הבית שם. סיפור אמיתי. חבל לא קניתי ממך את הבית. אמיתי. ואז באמת מכרתי את הבית באותו כסף, והחלטתי שאני נוסע לארצות הברית ונסעתי ללאס וגאס. שם הגעתי ללאס וגאס, נורא נהניתי מהמקום הזה, כי שם החלטתי לתרום את הכסף. כל בית מלון שהייתי נכנס, מפסיד שם הכסף, והם קונים תאורה חדשה, וקונים שפות, נברשות, מה לא עשו בכסף שלי, בכל בית מלון. מלון ניפטון, מלון הבלאז'יו, הכל בקיצור. עד שהפסדתי את כל הכסף. החלטתי שאני חוזר לארץ, וכי לא הייתה לי בדלה כבר. חזרתי לגור בשכירות. אבל אני רוצה להגיד לכם ששם לפחות זכיתי, יש לי הרבה זיכרונות. ראיתי כמה זמרים נהדרים, כמו פולנקה, טום ג'ונס ראיתי אותו בהופעה, וגם את פברוטי זכיתי לראות. שהוא גם נפטר, זה זמר אופרה, כמו שאתם יודעים, ואני אעשה לכם קטע קטן לפחות מהפנטהאוס. כשאני מופיע עם נאנסי ברנדס, תוריד קצת דייקו עכשיו, אז הוא, אתם יודעים, פברוטי היה כזה גדול, 2 מטר, 200 קילו. הוא היה יותר... אירופי, איך אומרים? פרמה מאשר אירוטי. הוא היה יותר פרמה מאשר אירוטי. זה למה. כבמקוזה היו עמת המסור סם יוסרים from
בריטניה, אז חזרתי